זהו אל השערה הכנעני בעל, שהיה נערץ באזור כנען עוד לפני הגעתם של בני ישראל לאזור, וגם לאחר מכן. קולו של הבעל היה מהדהד ברעם, ואת אויביו היה מכה בברק, לכן פעמים רבות היה מיוצג כשהוא מחזיק את הברק בידו. הכינוי בעל משמעותו אדון. בחפירות שנעשו בשנת 1929 ברס אל שמרה שבסוריה, בעיר אוגרית הקדומה, נחשפו כתובים שונים המספרים לנו על פנתיאון האלים הכנעני. בראש הפנתיאון עמדו אל והאשרה, ובניהם בעל, ים, ענת ומות. בעל, אל הסערה והפריון, וענת, אחותו הלוחמת הנועזת, נלחמו יחדיו כנגד ים ומות, שסימלו את הכאוס ואת החידלון בעולם. בתקופות שבהם בעל וענת היו מנצחים את המלחמה כנגד ים ומות, הארץ הייתה מלאת יבול ופריון, ובתקופות שבהם ים ומות היו מנצחים, הארץ הייתה חרבה ויבשה.